המלך בשדה. כתבה ריקי זקן. יצא המלך מארמונו, ירד אל השדות, להריח מברכי העמק המפזרים אבקנים לכל הרוחות. יצא המלך להכיר מקרוב את הבריות, לבדוק מה שלום החיות, והאם השלום שורר בממלכתו. לא כל יום קורה כך שמלך עוזב את ארמונו ויוצא אל אל ירח. ואת אהבתו לכולם שולח. יש ימים מובחרים, ימי רחמים, בכסה ליום חגנו מתקבלות כל סליחותינו. אלו הימים שניכנס בשעריו, נפגוש את המלך בשדה הרחב, והוא יקשיב לדבר שמח ולדבר שכאב. נספר שטעינו, כי כולם לפעמים קצת טועים ותוהים. נספר שניסינו, ביצענו הכל לפי הכללים, והרבה פעמים שברנו את הכלים. נבקש סליחה ונהיה הסולחים, בשדה המלך צועדים ושוכחים. שדה מיוחד, שם יכול כל אחד להתחיל הכל מחדש. בימים מובחרים זה מורגש, אפשר להתחיל מחדש. לא כל יום יוצא המלך מארמונו.